טוב, להתנבא זה מקצוע לא מכובד, אבל אם נסתכל על מה שקרה לפני שני עשורים, אז נראה חברה שלפני עשורים הייתה שווה פחות מ-200 מיליון דולר, שווה עכשיו הרבה למעלה ממיליארד דולר. חברה שמכרה בכ-2 מיליארד שקל, מוכרת עכשיו למעלה מ-16 מיליארד שקל, ואני יכול לאחל לעצמי ולחברה שאם בשני עשורים שיבואו תהיה התפתחות באותה צורה, אז ללא ספק זה יהיה טוב. הענף מתמודד עם הרבה אתגרים. הוא מתמודד עם אתגרים שקשורים לרגולציה, אתגרים שקשורים למחירי האנרגיה, אתגרים שקשורים לתקופה, למשבר הכלכלי העולמי. ובתוך התקופה הזאת אפשר להגיד כמה מגמות שאני מעריך שיקרו. נראה העצמה מאוד גדולה של המעבר לכימונאות, התפתחות של המתחמים, נראה גישה אחרת למחירת דלקים, ההסתגלות לעובדה שהמחיר הוא מפוקח, תביא לשינוי כלפי הלקוחות, למחירים אחידים יותר ושווים יותר לכל קבוצות הלקוחות, ללא אפליות לגודל שהיו מקובלות בעבר. נראה את הפיתוח של המחירות הקמעונאיות שהן לא דלק, של מזון, משקאות ומוצרים אחרים בחנויות. פז, ואני מעריך שגם בית הזיקוק השני, עוברים מהפכה בתחום הזיקוק, השקעות גדולות בבתי הזיקוק שבעצם הופכות את בתי הזיקוק ליותר מודרניים, יותר מפותחים, יותר יעילים ויותר רווחיים. מבחינה הזאת נראה לי שיש תקופה שלמרות הקשיים האובייקטיביים והלא אובייקטיביים, הקשיים שנובעים מרגולציה ולדעתי מטעויות ברגולציה, למרות הדברים האלה אנחנו נראה מגמה של המשך השקעה והתפתחות שתימשך לאורך כל העשור הבא. שוב, אם אני אסתכל אחורה, לפני 20 שנה לא חשבתי שאני אתעסק בנפט ובבמבה, וזה עיסוק מאוד מעניין ומאוד מושך, ולא אכפתי להמשיך להתעסק בזה עוד 20 שנה, במיוחד לא רק קצב שבו הוא משתנה, אבל אני מאחל לעצמי שאני אמשיך ליהנות כמו שאני נהנה עכשיו, ולא יזיק שהסביבה תהיה קצת יותר רגועה וקצת יותר פחות מקשה, כדי שהנאה תהיה יותר מלאה. אז מבחינתי בעוד 20 שנה אני אהנה בערך כמו שאני אהנה היום, רק יהיה צעיר יותר, כי אני אהנה מכל הטכנולוגיה של האנטי-אייג'ינג שמתפתחת עכשיו, שהיא דומה לנפט, תמיד יתעסקו בה.